מה זה לשלוח את יונתן עכשיו להביא אוכל ללילוש, שהוא יכול להיות איתנו, לעזור לנו להקים את הארמון? מה יש? זה כל כך קשה, באמת. לקחת מהדר, לחפור בור, מה אתה מתעצל לי היום? מה קרה לך? בוא נמשיך. כן, ככה, טוב מאוד. חבר'ה, תראו מה מצאתי, מטבע עתיק. בטח יש פה אוצר שלם. יונתן, הפעם הגזמת לגמרי. אוצר, יונתן. לילוש גובעת בראה, והוא מחפש לי אוצרות. אבל באמת, יש עוד הרבה כאלה. תראה, מטבע מימי... אנטיוכוס. לא, קוקוס. קוקוס. למה אתם אף פעם לא מאמינים לי? למה לך? כי כל פעם שצריכים עזרה, אתה בא עם איזשהו סיפור. מתפרפר. לא מאמינים לך. אוקיי, לא רוצים, תשכחו מזה, לא קורה כלום. טוב, ביי. לא קורה כלום. לילוש, אל תדאגי, האוכל יגיע. כבר מגיע.